שנים. שנים שאנחנו כבר ממתינים לשלום. עוד יבוא שלום עלינו, הבאנו שלום עליכם, ועוד ועוד ועוד. איך הוא יבוא? למרות שחלפו להם כמעט 70 שנה, מדינת ישראל לא מצליחה למצוא את הנוסחה להכרה של העולם הערבי במדינת ישראל. ומדוע? אנחנו היהודים באים עם ההייטק, עם הדמוקרטיה, חירויות הפרט, אינדיבידואליזם, מושגים שהם זרים לעולם הערבי. ואני לא אומר את זה מתוך התנשאות, אלא מתוך הכרה. בשנות ה-90 הצעיר שמעון פרס על מזרח תיכון חדש, ובו הוא קורא למעשה להפסקת מצב הלוחמה במזרח התיכון ומעבר לקדמה טכנולוגית שכל כך חסרה. למרות שהצהרותיו של מר פרס היו חיוביות, בעיני העולם הערבי המושג הזה של מזרח תיכון חדש נראה כהתערבות של ישראל הקולוניאליסטית בענייניה הפנימיים של מדינות ערב. זו דוגמה להשקפת עולם. הוא לא היה הראשון דרך אגב. בשנת 1916 חילקו האירופים את המזרח התיכון למדינות בהתאם לנשיונליזם האירופי. כך נוצרו מדינות סוריה, עיראק, לבנון, תימן ועוד. כך נוצרו מדינות שהכילו עמים שונים, דתות שונות, שבטים שונים, והיום הכל מתפוצץ לנו בפרצוף. כך זה גם קרה דרך אגב במדינות באפריקה. ולכן כל אדם שנשפך. המדינות האלה החזיקו מעמד רק כאשר עמד בראשן מנהיג דיקטטורי וקריזמטי. סדאם חוסיין וקודמיו בעיראק החזיקו במשך שנים את הרחשים הדתיים, העדתיים, השבטיים. מה עשה מערב? הביא את הדמוקרטיה והנאורות לעיראק ואיפה את סדאם חוסיין. היום עיראק היא המדינה המדממת ביותר בעולם למעט סוריה. כך גם מועמר קדאפי, מנהיג לוב. המערב סייע למורדים להוריד אותו, והיום אירופה מלאה בפליטים לובים, ואין לה את מי להאשים אלא את עצמה. מתי המנהיגים במערב יתחילו לחשוב כמו שהמזרח התיכון חושב? כנראה שאף פעם לא. המוח שלנו מתוכנת להאמין כי ההייטק, הדמוקרטיה, הלאומיות, חופש הביטוי, הם הנאורות. ואם רק נקנה לעמי המזרח התיכון את המושגים האלה, אז השלום יגיע. אז זהו שלא. תראו את רופא העיניים הסורי שלמד באוניברסיטאות באירופה, והיום טובח מאות אלפים מבני עמו. אז אם המנהיגים שלנו לא מסוגלים להבין, אז שיקשיבו ברוב קשב למומחים העוסקים במזרח התיכון ויודעים איך לגשת. דוקטור מוטי קידר, דוקטור אדי כהן, דוקטור גיא בכור, גולן ברהום, צבי יחזקאלי, דוקטור עידו זלקוביץ', אלי אבידר ועוד רבים וטובים, כל אלה מומחים השייכים למגוון הקשת הפוליטית בישראל. תפסיקו לנסות לתרגם את המזרח התיכון לפי הלכי הרוח של המערב. ואולי, אולי, אז נזכה לקצת שקט במזרח התיכון, ומי יודע, אולי גם לשלום.